אז מה קורה חברים יקרים, ברוכים הבאים ללבלים, כאן אמיר החום המשופעל הראשי, והיום כמו בכל יום שישי חדשות הגיימינג. אבל לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו לעשות לייק, אתם מפרגנים סאב ופעמון אם אתם חדשים, יאללה בואו נתחיל. משחקי הפלוס של ספטמבר הקרוב הם Need for Speed Heat, Grand Blue Fantasy, Versus והמשחק Tome. נחמד, חמוד, לא מרגש מי יודע מה, אבל נזרום. המשחק Sons of the Forest נדחה לפברואר 2023, ביחד עם עוד הרבה משחקים בשנה האחרונה, והוא יעלה מסתבר רק $30, שזה מחיר ממש חמוד לאללה ומרגש האמת, כי אני יודע שהמשחק הזה יביא לי חוויה טובה יותר מהרבה משחקי טריפל-איי שעלו לי 60. השרתים של יוביסופט במשחקים הישנים, Far Cry 3 ו-Assassin's Creed 2 נסגרים בעוד חודש. לא נורא, למי אכפת מזה כבר, זה די מת. משחק בשם Flintlock The Siege of Dawn תפס אותי בשבועות האחרונים ביוטיוב, והאמת שהוא נראה מטורף. יש כאלה שאפילו אומרים שהוא דומה ל-God of War, לא יודע, אולי קצת, אבל ממליץ לכם להסתכל על זה קצת, נראה מגניב להלאה. Call of Duty הבא יגיע לגיימפאס ויהיה חלק ממנו, אבל גם יצא לפלייסטיישן באותו היום. בנוסף לזה גם דיאבלו וכמובן Overwatch, וככל הנראה גם מייקרוסופט לא רוצים בסופו של יום לאבד קהל של מיליונים ולסגור את הדלת, אבל בואו נראה מה יוליד יום. בקרוב גיימפאס לכל המשפחה או משותף בין חברים, נשמע ממש מגניב. בקרוב הגיים, הפרטים המלאים, ממה שקראתי כרגע עדיין לא תפסתי את זה במדויק, אז עד כן. שתי המפלצות של טוויץ', נינג'ה ופוקימן, יצאו להפסקה מעולם הסטרימינג והחליטו שהם רוצים לנוח. נינג'ה כתב בפרט, אני פשוט צריך הפסקה, אני לא יודע מתי אחזור או איפה, מובן לגמרי, וטוב שהם לוקחים הפסקה, זה שוחק. ניצחון ענק לריוט גיימס, שסדרת האנימציה של נטפליקס ארקיין זכתה בפרס האמי לסדרת האנימציה הכי מוצלחת של השנה האחרונה, ובצדק, ענק. אם עוד לא צפיתם בה, לכו דחוף. בהוגוורטס לגאסי לא תוכלו לשחק קווידיץ'. כן, עודד SVR, אתה לא תוכל לשחק קווידיץ'. אוי לא, מה תעשו? סתם, זה בסה? בתכלס, אבל מראש אני אומר לכם, תנמיכו ציפיות ותהנו יותר. זוכרים שאמרתי לכם שאי אפשר לשחק Halo Infinite עם Split Screen Co-op? אז מסתבר שיש גליץ' שאפשר לאנשים לעשות את זה, וככה הם משחקים. זה מצחיק, זה כאילו השחקנים רוצים משהו, והחברה פשוט לא רוצה לתת להם את זה, למרות שזה עושה טוב להם ולמשחק. המשחק State of Decay 3 מפותח באנריל 5, אבל לצערי הוא כנראה יהיה גרוע כמו קודמיו, שקוראים לעצמם משחקי קורפ, אבל הם בתכלס קורפ מוגבל מאוד וגרוע. כמה שניסיתי, ככה הגעתי למסקנה כמה שזה מאפן. Xbox Game Pass עם דברים חדשים, אבל אין מה לדבר על המשחקים, כי יש משחק אחד שבאמת מעניין, Metal Hellsinger. אוף, ב-15 בספטמבר מגיע לגיימפ, אז ותאמינו לי שאני הולך לחרוש אותו מההתחלה ועד הסוף, יש מצב גדול שאפילו אעלה ללייב. משחק מכות של קוברה קאי זה הדבר הכי קרינג'י שראיתי. Firewall Ultra, משחק שהוכרז ל-VR 2 של פלייסטיישן ונראה מעניין, ודווקא משחק שאני אולי כן ארצה לשחק, מה אתם אומרים? אתם אוהבים מציאות מדומה? שלט חדש של Xbox Elite יוצא בקרוב ויהיה זול משמעותית מהקודם, אז תכינו את הכיסים שלכם שחקני Xbox ו-PC, כי זה אחלה של שלט. ודיווח אחרון, God of War Ragnarok, אני אעדכן ואגיד שאני יודע שיצא גיימפליי ועוד סרטון ועוד משהו, אני אישית לא צופה, מצטער, אני יודע שהרבה רוצים לשמוע את דעתי, אבל אני רוצה להגיע למשחק כזה כמה שיותר נקי. כן, אדיר גץ, אני מסתכל עליך שמתאג אותי בדברים של God of War, למרות שאני מנסה לברוח מזה כל הזמן. אבל היי, תראו, ריק ומורטי עשו שאוט-אוט לגוד אוף וור. וזהו חברים, עד כאן חדשות הגיימינג של השבוע, מקווה שנהנתם. אני מאחל לכולם שבת של שלום ומלא גיימינג בסופש. יום שלישי ביקורת למשחק The Last of Us Remake, אז תכינו את עצמכם. אבל לפני שאתם הולכים למנוחת השבת שלכם, אל תשכחו לעשות לייק, אתם מפרגנים סאב ופעמונים, אתם חדשים, ויאללה, נפגש בלייבים הבאים, יתר לקי.